עמוד י"ג פסקה א', וכן כידוע הספר הזה הוא על ומסילת ישרים של תנועת התחייה. עם ישראל קם לתחייה. יש שלא שמו לב שעם ישראל קם לתחייה. בספר יחזקאל ל"ז, חזון העצמות היבשות, עם ישראל קם לתחייה. כמובן זה לא סותר תחיית המתים, נכון? תחיית המתים וגם תחיית האומה. יש גם אמרו, אדם שהוא רחוק מתורה והוא מתחיל כמצוות, זה גם תחייה, נכון? לא סותר. עכשיו אנחנו מדברים על תחיית האומה, ואתה הנה לפנינו החיזיון הזה בעצמו בתנועת התחייה שלה. תרע"ג, לפני 110 שנים, תחיית האומה. איך הוא יודע שזה תחיית האומה? כמו שיהודים שואלים, איך אני יכול לדעת מתי תהיה גאולה? אז אם היית פוקח עיניים, היית רואה שהגאולה החלה לפני 110 שנים. רק יש אנשים בלי עיניים. איך אתה רואה? אני רואה את זה, הציונות והלאומיות החדשה. ההתעוררות הציונית של האומה זה התחלת לגאולה. התעוררות הלאומיות החדשה. ישנה היה, האור היה ישן. בזמן בית ראשון, בזמן בית שני, עכשיו זה חדש. התנועה הזאת, ההתעוררות הזאת, התשוקה הזאת, הפעולה הזאת, זה תחיית האומה. הלו הן הציונות והלאומיות החדשה, הלו גם כן, גם, הלו גם הן, כל עיקר גילוים בא מן החוץ בה. יכול לומר, מה זה קשור? מה זה קשור לקדושה ולגאולה? התעוררויות לאומיות יש בכל אומות העולם. ובכלל, אתה יודע למה עם ישראל התעורר? כי יש צרות בגלות, זה הכל. אתה עושה מזה אידיאל וזה צרות. אבל זה לא הנושא שלנו, כי על זה דיברנו בפסקה הקודמת, בעמוד הקודם, דיבור המטריד והלא, שהנושא אורות מאופל, שלפעמים ריבונו של עולם מביא אור מהחושך, מביא התעוררות לציון מתוך מצוקות הגלות. כמו אדם פרטי, יש לו צרות, אז הוא עושה תשובה. אפשר גם צרות ולא לעשות תשובה, אפשר גם צרות ולהידרדר לגמרי, אבל אדם ירא שמיים ויש לו צרות, הוא עושה תשובה. תשובה אמיתית, פנימית, עמוקה. החוץ מעורר את הפנים, החושך מעורר את האור. אז אנחנו יודעים שבא מבחוץ, פוגרומים, זה לפני השואה.
אבל פוגרומים ברוסיה כבר היו וקשים, קשים מאוד, במיוחד האכזבה שיש בהם כי יהודים השתתפו במהפכה הקומוניסטית מתוך אידיאל של צדק, אידיאל גדול, ופתאום אותם האנשים הם הורגים אותנו. נו, באמת זה נורא ביום. מתוך כך התעוררו ציון, הציונות והלאומיות החדשה, הלא גם הן כל עיקר גילויין מן החוץ בה. אם לא היה, אם לא היו כל הפוגרומים האלה, לא הייתה התעוררות. לא נהיה נאיבים, אנחנו לא מדברים על קדושי ישראל שהתעוררו מתוך תורה וקדושה, מדברים פה על העם הכללי. ולכן היה צריך שהפסקה הקודמת תדבר על אורות מאופל, מתוך דחיפות הגורמים החיצוניים השונים של מצבי חיינו הגלותיים. בגלות יש גורמים חיצוניים. הגלות זה לא טענו, יש פוגרומים, יש אנטישמיות, יש שרות, כמובן, זה לא במקרה. אין שום דבר במקרה. הכל מריבונו של עולם. בלי זה לא היינו מתעוררים. למה? כי הגלות זה, התרגלנו לגלות. מאות שנים, אלפי שנים, במצרים חמישית יצאו וחמושים יצאו, ארבע חמישיות לא יצאו, היו מאוהבים במצרים, וגם אלה שיצאו נתנרוש, נשוב עם מצרימה, זכרנו את האבטיחים ואת הכישויים. וגם היום חצי עם ישראל בגלות וכמעט שלא עולים, עולים בודדים, אלפים מתוך מיליונים. אהבתי את אדוני, לא אצל החופשי. ולכן ריבונו של עולם מביא צרות בגלות. הרשמים העמוקים של צרות הגלות וגם הרווחותיהם, הרווחותיהן של הגלות. לפעמים גם בגלות הרווחה נחמד מאוד, לא תמיד רע בגלות, לפעמים טוב בגלות, אבל כל זה טוב ולא טוב וכן טוב. הלא הם, הם שגילו לנו גם את דרשת ציון ונצח ישראל, ובילו בתולדותיהם את הלאומיות של שחר ותולדותיו, את האוטו אמנסיפציון, את מדינת היהודים עם מקלטה הבטוח. מצבי הגלות הם הולידו כל זה. חבלי לידה, מה זה כל זה? דרשת ציון, זה קדוש. ספר התעוררות המתוכננת של הרב סירש קדישר לישוב ארץ ישראל בקיבוץ גליות בכיוון גאולה, ונצח ישראל, אגודת תלמידים בישיבה הגדולה והקדושה בוולוז'ין להתעוררות לאומית בכיוון הנעל. ישיבת וולוז'ין, רבי חיים וולוז'ין, תלמידו הגדול של הגר"א,
שייסד את הישיבה הראשונה בתבנית של הישיבות שלנו. לפני זה היה בית מדרש, גם קדוש וזה, אבל ישיבה מסודרת, רמים, שיעורים, שיטתי, זה רבי חיים מלובלין, על פי פקודת הגר"א. והיה בישיבת וולוז'ין אגודת תלמידים נצח ישראל. שאלנו את הרב ציודה, נכתב על זה הרבה, יש רשימה, למה הרב קוק שאז למד בישיבת וולוז'ין הוא לא ברשימה של התלמידים? תשובה של הרב ציודה, הוא תם על השאלה, הוא למד תורה. שכחנו שישיבה זה ללמוד תורה ולא להתעוררויות לאומיות עם כל הקדושה שלהם, אבל ישיבה זה ללמוד. חידוש מעניין שלו. ובילו בית יעקב לרובן הלכה אגודת תלמידים של הנוער היהודי המדעני החילוני ברוסיה להתעוררות לאומית בכיוון הנ"ל. בילו, יש גם בארץ מושב בילו, הכרתי אישה, לא זוכר מי אמר, אחד מגדולי ישראל, הרי הפסוק זה בית יעקב לכו ונלכה באור השם, הם הורידו באור השם, נכון? חילוניים, אישה שקראו לה בילויה, לתקן בילויה, ההורים שלה קראו לה בילויה, ותולדותיהם את הלאומיות של השחר, קובץ ספרותי לראשית ביטוי של המחשבה הלאומית, חילוני ותולדותיו, את האוטומנציפציון, חוברת ביטוי וקריאה להתעוררות עצמית לחירות לאומית. פינסקר, מה זה אותו אמנציפציון? אמנציפציון זה אמנציפציה, זה חירות, חירות מן הגויים, אותו עצמית, אנחנו בעצמנו נעשה לנו אותו אמנציפציון, שחרור, שחרור, חירות וכו'. יפה מאוד. היו גדולים שהתנגדו לזה, אמרו אוטו אמנציפציון של משלטון הגויים, זה גם יביא אוטו אמנציפציון משלטון התורה, וזה לא קשור. ואלה שנשארו בגלות, הם לא התבוללו, הם אמרו האמנציפציון תבוא לאסימילציון, אסימילציה התבוללות, זה לא קשור. גם מה זה גם? ההתבוללות שם פי מאה, פי אלף מפה. ניסו את הרובת במדינת ניו יורק, 50-56%, ולא שאחרים הם כבר צדיקי הדור, זה לא קשור. נפוליאון, הוא היה בעד חופש, חופש, זכויות האזרח, הוא כבש את רוסיה. מחלוקת בין גדולי ישראל אם זה טוב או לא טוב. חלק אמרו זה טוב, יהיה לנו חופש, נוכלי כמצוות. אחרים אמרו זה לא טוב, יהיה לנו חופש מהשלטון, ניקח גם חופש מהתורה. חב"ד היו נגד נפוליאון. חב"ד ריגלו לטובת
לטובת הרוסים נגד הצרפתים. פעם סיפר לי חסיד חב"ד, כדי להסביר מה זה שלטון המוח על הלב, קצין צרפתי ישב מול חבדניק, אמר לו, אתה מרגל, ושם לו יד על הלב, הלב לא דפק. זה שלטון השכל. אמר הרבי האחרון שהוא שמח מאוד שיש בתי חב"ד בכל העולם, אבל הכי שמח שיש בצרפת נגד נפוליאון. טוב, עכשיו אין נפוליאון, אבל עיקרון בצרפת בגימטריה 770, 770, כי זה 770, זה בניגוד לצרפת. טוב, טוב, טוב. אם כן, הבנו מה זה אוטו-אמנציפציון, אבל כל זה דחיפה אלוקית בצורות שונות מאוד. את מידת היהודים, זה כמובן הרצל, חוברת הקריאה והתוכנית לציונות המדינית. יש ציונות מעשית, התיישבותית, עלייתית, והוא ציונות מדינית. מדינית, הכוונה להקים מדינה עם מקלטה הבטוח. המונח היסודי של תוכנית הציונות המדינית. לא, לא, הרצל, לא, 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 מילים גדולות. מקלט בטוח, סכנת נפשות ליהודים. הוא אומר, עוד מעט היהודים יוכרחו ללכת עם טלאי צהוב. אני מזהיר אתכם. איך הוא ניבא, טלאי צהוב, יהודי? כי כבר בימות הביניים הנוצרים יכריחו אותנו. אז הוא לקח משם. אם כן, אתה לא רואה התעוררות לציון בצורות שונות, בגוונים שונים, מהקודש של הרב צבי שקל ישר, וגם אחר כך. ומי בא לעיני פקיחיו? מי שיש לו עין פקוחה, מי שרואה את הדברים, הוא מבין שזה לא במקרה. המסתכל אתה בחיים הצומחים וגדלים בארץ ישראל, אתה לא רואה שזה צומח פה? אמנם בתרע"ג בקושי היה משהו, ובכל זאת היה עלייה ראשונה תרמ"א 30 שנה לפני כן, 20 שנה, 30 שנה לפני כן, עלייה שנייה של התימנים, תרמ"ב, בתמר, אלה בתמר. אתה לא רואה שיש שיבת ציון, יש בניין הארץ פה? אתה, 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 אתה עיוור. מצבו הכללי של עמנו וזרם ההתעוררות, ההכרה הלאומית הכללית, מצב כללי של העם, בסכנת נפשות בגלות, ופה התעוררות, ההכרה הלאומית הכללית. ההתעוררות הזאת היא היא סימן הגאולה. ודאי, ריבונו של עולם יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל הוא עושה על ידינו מתוכנו. ודאי, יכול לקחת אותנו בנס, להביא אותנו לפה. אבל הוא גם יכול להוכרר אותנו, לחזור לפה, ולהקים מדינה, וליישב את הארץ, יישוב הארץ, קיבוץ גליות, הקמת המדינה. בהתחלת הספר הזה יש ציטוט. יש שלושה ציטוטים. צבי יהודה קוק, הגאון רבי מקוטנה. ואין ספק, אומר רבי יהושע מקוטנה, שהיא מצווה גדולה לעלות לארץ, כי הקיבוץ גלויות,
הוא התחלת דגאולה. אתה אין לכם שם? כן, יש, בכל ארצות. ובפרט אתה שראינו התשוקה הגדולה. תשוקה זה עברית ישנה, עברית חדשה, תנועה. תנועה ציונית, תנועה. הן באנשים פרוטי ערך, הן בבינוניים, הן בישרים לבותם. קרוב לוודאי שנתנוצץ רוח הגאולה. אחר כך יש סיטוט של הרבי הגות מחר. ואצלי כבר ברור. שאם יקיימו ישראל, שיתחילו לעבוד אדמת הקודש בסך קל משפחות, כופלמת משפחות, שתהיה התחלת הגאולה, גם כשלא ישראל ראויים לכך. לא ראויים לכך, למה לא אומר פרוטי ערך? פרוטי ערך גם אנחנו חילונים. מאיפה הוא לקח את המספר? 130. ודאי זה. זה על פי נסתר. יהיה לנו זמן להסתכל. מקורות בנסתר. פעם אחרת, כי היום קצת לחוץ. כן. כן. אור החיים, ריש צדיתת, בר הטובה, סימן קטן י' ד'. בר הטובה, בר הזה. בר היטב, באותו דבר. סימן י' ד'. סידור שלה, 448. טוב, יהיה לנו זמן. נסתכל. בר היטב, לומר קוף למת פעמים אליהו הנביא לפני הבדלה. אליהו הנביא, אליהו, אליהו. 130 פעמים. אליהו הנביא, הכנה למשיח. זהו. הוכחה מתמטית שאפשר לחלוק. מי בעל עין פיקיחה? מצבו הכללי של עמנו בזרם התעוררות ההכרה הלאומית הכללית, מצב כללי בגלות מסכן, והנה התעוררות ההכרה הלאומית הכללית, כל זה לפני הקמת המדינה. תפרשיין ג' תפשין ח' 35 שנה לפני קום המדינה. הקום המדינה, מי שלא רואה, התחלת דגולה, אז הוא עיוור לגמרי. אבל גם אז, צריך עין פיקיחה לראות, המעודדת רוח. ההתעוררות מעודדת את הרוח, לבנות, לעלות. הוא מרבה פעלים בכל שדדי חייו, כל מיני פעלים וכל מיני התיישבות וכל מיני בניין הארץ, בקודש ובחול. בקודש דרישת ציון ובחול, שהולכת ומתמלאת בכל פלוגותיו ותפוצותיו, פחותי ערך, בינוניים, ישרים בליבותם. יש התעוררות כללית באומה. הנביא אומר, לא, זה נצח ישראל מביא בהקדמה של המערב. לא יאמר עוד אשר הוציא את עם ישראל ממצרים, אלא אשר הוציא את עם ישראל מכל הארצות, מארצות הצפון ומבדלת וכו'. חזל בהגדת פסח, יהיה יציאת מצרים תפל וכיבוס גלויות עיקר. כלומר, כיבוס גלויות זה יותר מיציאת מצרים. כתוב כל ימי חייך, ימי חייך, ימים, ימי חיילות, וכם אומרים
מחייך העולם הזה, כל ימי חייך העולם. למדי ללמוד המשיח, הרבי בן זונה חולג, בן זומה חולג על זה, ואומר לו, כיבוש גלויות זה יותר מיציאת מצרים. ובאמת, זה ככה. יציאת מצרים אחרי 210 שנים, כיבוש גלויות אחרי 2,000 שנה, יציאת מצרים מארץ אחת, כיבוש גלויות ממאה ארצות, יציאת מצרים עם משה רבינו, כיבוש גלויות בלי משה רבינו, יציאת מצרים גלות אחר כך, כיבוש גלויות אין גלות אחר כך, יציאת מצרים עם ניסים, כיבוש גלויות בלי ניסים, אתה עיוור? זה הנביא ישעיהו. מי עיוור? עבד השם. יהודי צדיק ירא שמיים, אבל הוא עיוור. ומי חירש, כמלאך יש לך, ומי עיוור, כמשולם. הוא שלם, אבל הוא עיוור. הוא לא רואה מה קורה פה. הוא עיוור. הוציא עיוור, הוציא עם עיוור, ועיניים יש. יש לך עיניים. הוא עיוור. אז בתרעג היו עיוורים, בתשח היו עיוורים, וגם היום יש עיוורים. עיוורים שתקועים בגלות, עיוורים בארץ ישראל שלא רואים שזה גאולה, וחצי עיוורים. אולי כן גאולה, אולי לא גאולה, חצי גאולה, רבע גאולה. עיוורים. ועיניים יש. ולא יראה. מי בא לעין הפקיחה ולא יראה ולא ידע שערכתה של ציונות ולאומיות זאת נערכים, מתארגנים בכל אינה תלויה במספרם ובערכם של שוקליה משלמי מס חבר הציוני הרשמי השקל השקל הציוני אתה בעד התנועה הציוני שקל היו מעטים אבל לא משנה, גם מי שלא משנה את השקל, וחברי הרשמיים שאינם מסוג התנועות והזרמים החברתיים במובן הרגיל. הציונות זה לא בודדים, זה תנועה, זה זרם אדיר, זה התעוררות. קניין. ההסתדרות של קבוצת אנשים הקטנה הגדולה דוגלים בשמה בלבד אז יש הסתדרות הציונית יש הארגון הציוני הרשמי יש הקונגרס הראשוני מספר 1, מספר 2, מספר 3, מספר 4 ויש ששייכים ושלא שייכים הדוגלים בשמה לא רק הם בלבד אלא זה זאת התעוררות כוללת באומה, ממאה ארצות מתעוררים. מכיר, זוג, דרום קוריאה, איפה שאני גר. באו לביקור בארץ חצי שנה, נוצרים. קיבוץ אקספיריינס, זה מעניין, קיבוץ. אמר האיש לאשתו באולפן של הקיבוץ יש אחד מאנגליה אחד מצרפת אחד מגרמניה אחד מאמריקה אחד מהמרוקו אחד מזה מארצות נביאי ישראל דיברו נכון קיבוץ גלויות אני מתגייר אמרה לו אשתו אתה מטורף אחרי זמן מה אשתו אמרה לו אתה לא רואה מה יש פה באולפן אחד מאנגליה, אחד מזה וזה וזה. זה קיבוץ גלויות, הנביאים צדקו. את מטורפת. בסוף אמרו שניהם. החליטו להתגייר. אבל מדרום קוריאה, זה חשדות כבדים. אחר כך אמרו לי, אתה יכול לעזור. דיברתי פה, שם, אמרתי, הם לא מרגלים, הם לא בסדר. התגיירו. אתה עיוור, אתה לא רואה מה קורה. תשוקה.
שמושכת מכל העולם יהודים לפה. אפילו יהודים מאוד רחוקים וחצי מתבוננים, אתה לא רואה ולא יבין ולא יכיר בזה את גודל העלילייה של ההיסטוריה האלוקית. כתוב שהשם הוא גדול העלילייה, הוא מחולל מהלכים אדירים, ההתעוררות. כמובן, עוד פעם אמרנו, יכול לעשות בכוח להביא כולם פה, אבל אם אדם אין לו תשוקה להיות פה, אין לו מסירות נפש להיות פה, אין לו התעוררות להיות פה, אז הוא ילך כמו במצרים וחמושים של קורא הדורות מראש, מסדר את הדורות, מסדר את ההיסטוריה. השם אלוקי ישראל, כי אמנם תנועת התחייה הגדולה והאדירה היא זאת, זה כן, זה תנועה, זה תנועת התחייה, תפקח עיניים, תנועת התחייה, התקומה, התאורה, כמו שהזכיר לבטא אחד מראשי הציונות בנאומו, זה לא כבר, לא יודע מי זה, של העם הישראלי ותשובתו לאיתן אלומיו לימיו מקדם, וכל אלו הצרות החדשות שבחיים, כן, כל מיני פוגרומים, שזה בספרות, כל מיני שטויות. מה? דירקט ישורה. הוא תשובתו לאיתן אלומיו לימיו מקדם. כן. לאיתן אלומיו מקדם. וכל אותן הסתדרויות, הכנסיות והוועידות השונות למיניהם, וכל אלו הצורות החדשות שבחיים ובספרות, ספרות, כותבים על זה, והתארגנויות מכל סוג, כל מיני גוונים, הלא אינן אלא קצת תולדות עבר, קצת ביטויי הווה, קצת גורמי עתיד. אבל מה שקורה בתוכיות האומה הישראלית זה פי מאה מכל הארגונים וכל התנועות וכל הקונגרסים של תנועת התחייה הגדולה הזאת, המתגלית לפנינו בכל אותות הזמן השונים, כל מיני גוונים. האומה קמה לתחייה, ובפרט ביישובה של ארץ ישראל גופה, במסירות הרעיון, התרוממות הרוח, התעניינות הלב לבניינה הרוחני והחומרי של ארץ ישראל, ולהסתדרות ולהתקשרות הלאומית העממית של כל האומה, והתעוררות הכרה עצמית הכללית של כלל ישראל, שהיא הולכת ומתגברת בכל בית ישראל ובכל היקפו, ועושה רשמה גם בעולם הכללי, גם הגויים נתרשמה. כלומר, תנועת התחייה זה התחלת הגאולה. אנשים שואלים מתי תהיה גאולה, אתה צריך להתעדכן ידידי, תפריש ממלף בערך, הוא לא רואה. בספר שלי תל חרמון על הפטרה, יש פה תל חרמון על התורה? לא, על הפטרת בראשית. אני מביא סיפור של איזה סופר גוי. מה זה בכפר קטן משעמם? כל לילה התיישבו בכיכר, ואחד סיפר סיפורים מעשיות. היום בצאתי מן העבודה, בעוברי על יד הים, ראיתי שני סירנות יוצאות מהים ומסרקות את שערותיהן הירוקות במסרקות של זהב. יו, עוד עוד. וכשעברתי ליד הגבעה ראיתי קנטור, סוס עם ראש אדם, שנבלע בתוך סדק בהר. עוד עוד. וכשעברתי ביער ראיתי שעיר
המנגן בחלילו, וכולם, כל החיות רוקדות. יום אחד, כשהוא יצא מן העבודה, הוא ראה שני בנות ים המתרוממות מעל הגלים ומסרקות שערותיהם הירוקות במסרקים של זהב. אחר כך, בעוברי על יד ההר, בעוברו על יד ההר, הוא ראה קנטור שהסתכל עליו מעל כתפו ונבלע בסדק בהר. וכשהוא נכנס לחורש, היה שעיר ולימים שירקיד בחלילו כל חיות היה. ובאותו ערב, כשישבו בכיכר ושאלו אותו, נו נו נו, ספר, מה ראית היום? היום לא ראיתי שום דבר. הבנתם? חולם, חלומות, דברים נפלאים, וכשזה קורה, הוא עיוור. 2000 שנה מתפללים, סנס לקבץ גליותינו, וכשזה מתקבץ, לא, לא רואה כלום. תן ברכה על בן אדמה, ארץ שוממה, חורבן. כשזה קורה, הוא לא רואה, הוא עיוור. תקע בשופר גדול לחירותינו, עכשיו יש חירות. הוא לא רואה כלום, הוא עיוור. מי שהוא בא לעין הפקיחה, זה אז, אז כבר היה צריך לראות. אבל עכשיו, אחרי 120 שנה, לא רואים. ועוד מתלוננים, המדינה הזאת ככה, המדינה הזאת. עוד מתלוננים, היה כל כך יפה בגלות. הוא מעשה באישה אחת, גויה, שסיפרה לי. הייתי נערה צעירה בניו יורק. הכל היה טוב לי שם. דירה יפה, דירה, חדר גג, עבודה מעניינת, בוייפרנד. יום אחד, ראיתי פרוספקט של ארץ ישראל, תיירותי, עם צילומים, והצילומים הם אמרו לי, בואי, בואי. אמרתי להם, אני לא יכולה לבוא, אין לי כסף, אני לא יהודיה, לא אקבל עזרה. אמרתי, אני חוסכת כל יום דולר, כשיש לי $1,000, אני עולה. ביום דולר האלף, השמש זרחה בשמי ניו יורק, דרך חלון דירת הגג שלי, חדר הגג, טלפנתי לבוס שלי, מה שטוב באמריקה היא אמרה, אפשר להתפטר מיום למחרת. היא גם שכרה לומר שאפשר לפטר אותך מיום למחרת, אבל היא עושה אחר. היי בוס, אני לא חוזרת לעבודה, מה נעשה בלעדך? תעשו מה שעשיתם לפני שבאתי. Goodbye, קלק. בספינה, מרחוק, ראיתי את חיפה. חיפה אמרה לי, בואי, בואי. באתי. אחר כך התגיירה, ואחר כך. זה סתם סיפור, אבל הסיפור הזה קרה למיליונים. ששמעו קול, בואי, בואי, מהארץ. לא יאמן. כבר התרגלנו. נתרגל לזה לא טוב. זה הפלא שאפשר להבין. עד כאן היום בעזרת השם יתברך.